בוקר טוב חברים, אנחנו 13 חברים. בני יוביל את הרכיבה, אני אהיה יחד איתו. צריך להיזהר מקוצים. תראו, היום מסלול ארוך. יאללה חברים, מוכנים? כבר על הכלל, בסיבוב כל אחד תראה שיש מישהו מאחוריו. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories like this never end. No, they don't fade away. So when I'm ניטה, לאן אנחנו רוכבים בכלל? לבאר של סבתא. לא להיים. רוכבים לבאר של סבתא. לבאר של אבא. של סבתא, של אמא. איזה יום. בוקר טוב, הכל בסדר. כן, רוברטו בא. בוקר טוב. כן, אנחנו פה מתרגלים שיווי משקל. אנחנו עוד מעט 10 דקות עומדים במקום, לא נופלים. הכל 10, יפה מאוד. יפה, נשבר סי עולם. 4 דקות לא לזוז. יפה מאוד. נשאר עוד מישהו? הבאר של אבא.
ניסה לטיילת נחל ציפורי, שמובילה למעיין הסוסים ותחנת הנזירים. לקבלת עדכונים מומלץ להירשם לערוץ, לינק בסיום הסרטון. תודה רבה. שביל קורקר למעיין הסוסים, נקרא גם מעין יבקה למעשה, מתאים לכל סוגי הרכב. מקום מומלץ. עקב ריבוי ילדים במקום, צלומי רחפן מ-2019, הלינק נמצא למטה, המקום פחות או יותר אותו דבר, מקום מומלץ. שביל ישראל ברגל, שפו על ההתמדה ועל המאמץ, כל הכבוד. ברקע רואים את תחנת הנזירים, לגבי שביל הסנהדרין, זה שביל שעובר מבית שערים עד טבריה באורך של 100 קילומטר. צילומי רחפן מ-2018, לינק בהערות. גשר הרכבת הטורקי על נחל קישון, נבנה ב-1903, מחזיק עד היום.
known better than to trust in love. It's like this whole world keeps